אנחנו בפרק ח'. ואלישע דיבר אל האישה אשר החיה את בנה לאמור, קומי ולכי את וביתך וגורי באשר תגורי, כי קרא אדוני לרעב וגם בא אל הארץ 7 שנים. כן, האישה אשר החיה את בנה, האישה השונמית, מגיע אלישע ואומר לה, קחי את בנך, את ביתך, משפחתך, ותעזבי את הארץ. לאן? איפה שאת רוצה. הולך להיות רעב כבד 7 שנים, צאי מקום. ותקום האישה, ותעס כדבר איש האלוהים, ותלך היא וביתה, ותגור בארץ פלישתים 7 שנים. והיא מקצה 7 שנים, ותשוב האישה מארץ פלישתים, ותצא לצעוק אל המלך, אל ביתה ואל שדה. זאת אומרת, היא עזבה את הארץ 7 שנים, ומישהו השתלט על הבית ועל השדה, היא חוזרת חזרה, תפוס, מה אתה עושה פה? כן, שאלה מעניינת, אתם צוחקים, אבל אנחנו ניגע בזה בסוף. הרבה מהלכות פרק שלישי בבבא בתרא נלמדים מהפרק הזה, מהסיפור הזה, זה מעניין מאוד. אז אם כן, לקחו לה, מה עושים? צועקים למלך, ותצא לצעוק אל המלך אל ביתה ואל שדה. והמלך מדבר אל גחזי, נער איש האלוהים לאמור, ספרנה לי את כל הגדולות אשר עשה אלישע. ויהי הוא מספר למלך את אשר החיה את המת, והנה האישה אשר החיה את בנה צועקת אל המלך על ביתה ועל שדה. ויאמר גחזי, אדוני המלך, זאת האישה, וזה בנה אשר החיה אלישע. וישאל המלך לאישה ותספר לו, ויתן לה המלך סריס אחד למור, השב את כל אשר לה ואת כל תבואות השדה מיום עזבה את הארץ ועד עתה. זה סיפור מדהים. זאת אומרת, אם היית במאי קולנוע, וואו, איזה תזמון, אתם רק צריך את הפסקול פה לשים ברקע וזה יהיה מושלם, נכון? ככה, השתי תמונות וזה בדיוק, מספר את הסיפורים וזה, זה היא. זה לא יאומן, כאילו, זה ברור שאם היינו רואים את זה בסרט, היינו אומרים, זה לא יכול להיות, זה סרט, כן, זה לא אמיתי, אבל זה אמיתי. מה קורה פה? מה הסיפור הזה? הוא סיפור יפה, הוא מאוד יפה אפילו. אבל מה העניינו של הסיפור הזה? כן, זה סייעתא דשמיא ככה, איזה תזמון, איזה פוקס כזה, בשנייה הנכונה, באמת, זה באמת יפה. אז בואו ננסה רגע לקרוא לאט לאט את הסיפור, וככה פסוק אחרי פסוק, ולהבין קצת מה מתרחש פה. אנחנו חוזרים מההתחלה. ואלישע דיבר אל האישה אשר החיה את בנה לאמור. מי זאת אמרנו? האישה השונמית. למה לא כותבים שזו האישה השונמית? למה מתארים אותה האישה אשר החיה את בנה? מה? אז אתה אומר, יש הרבה נשים בשונה, ואין הרבה נשים שהוא החיה את בנה. למרות שבחייתנו כקוראים, אם היו כותבים אישה השונמית, אנחנו מכירים רק אחת כזאת. מה? זה מקדים את מה שיקרה בסוף, כן? הרי אנחנו עסוקים פה בפלא הזה, אז מראש מספרים, יכול להיות. אז אם כן, הוא מגיע אליה ואומר לה, קדימה, קומי, את, המשפחה וכולם, וגורי באשר תגורי, כי קרא השם לרעה וגם בא אל הארץ 7 שנים. אז זה גם דבר מעניין. זאת אומרת, אלישע בכבודו ובעצמו מגיע אל האישה ואומר לה, תעזבו את הארץ, יש רעב, תלכו. אלישע יודע שהולך להיות רעב. אגב, אנחנו נתייחס בהמשך השיעור למתי בדיוק זה קרה. זאת אומרת, שימו לב שאין לנו פה כרגע לפחות איזשהו נתון שמסבק, כמו רוב סיפורי אלישע, זאת אומרת שהמלך מופיע בעילום שם, ואנחנו לא יודעים בדיוק מתי הסיפור הזה הרע. אבל בכל מקרה, דבר אחד כן מעניין. הרעב הזה, אנחנו מכירים עוד רעב אחד מאוד מאוד בולט, זה הפרק הקודם, אבל זה לא אותו רעב בפשטות, כי הפרק הקודם, למרות שהיה מי שהציע, אבל הפרק הקודם, זה רעב ספציפית בשומרון כתוצאה מהמצור. כן, אפשר לדחוק את זה, אבל פשטות זה לא אותו רעב. מצאנו
עם בני הנביאים, קצת סיפור קטן פה ושם, אבל זה רעב משמעותי, זה רעב כבד, זה רעב של 7 שנים. לא יודעים על זה מעבר למה שכתוב פה יותר מדי, יש כאלה שמזהים את זה עם רעב שמדבר עליו הנביא יואל, או בואו כרגע נעזוב את זה, ניכנס לסיפור כמות שהוא. אז אם כן, מגיע אלישע אל האישה השונמית, ואומר לה, תשמעי, תעזבי את הכל, תחפשי מקום, הולך להיות פה רעב. למה הוא עושה את זה? למה הוא מגיע עד אליה? מה קרה? זאת אומרת, היא אישה טובה, היא עזרה לו וכן הלאה. אז שאלה, יכול להיות שבגלל זה הכתוב אומר, אל האישה שרחיה את בנה. אתם זוכרים את הסיפור שהקרה שם? הרי אלישה מגיע לאישה השונמית, ומנסה איכשהו לראות מה אפשר לתת לה, אפשר לעזור לה. ושם הכתוב אומר לו גחזי, אבל בן אין לה, נכון? אבל לפני זה, סליחה, אבל בן אין לה ואישה זקן, והוא קורא לה ואומר לה, למועד הזה כעת חיה את חובקת בן. אומרת לו האישה, אדוני של האלוקים, אל תחזב בשפחתך. דיברנו על זה בזמנו, שחלק מהפרשנים מסבירים שאומרת לו, אל תחזב, מלשון כמו נחל אכזב. זאת אומרת, אני מאמינה שאתה יכול עכשיו לעשות איזה פלא, אבל אם לא מגיע לי, זה כנראה לא יחזיק מעמד. אל תיתן לי בן שלא ישרוד. אל תיתן לי בן שיחיה זמנית. ואכן, בהמשך, הבן מגיע ומת. ואז היא מגיעה לאיש האלוקים, מגיעה לאלישע, ואומרת לו, ותומר, השאלתי בן מאת אדוני, הלא אמרתי, לא תשלה אותי. אמרתי לך, אל תשלה אותי. אם לא מגיע לי בן, אז לא מגיע לי בן. אז אתה עכשיו הנביא, בכוח צדקותך, בכוח איזה גורם שיהיה פה בן, אבל זה לא יחזיק מעמד, תראה מה קרה, מפח נפש גדול פי כמה וכמה. אז אלישע מיד נזקק. זאת אומרת, זה מעניין, יש לאלישע אחריות על הילד הזה. הילד הזה, הוא הבטיח לה, והוא הבטיח לה שזה ילד שיגדל, שישרוד. עד 120, כן, לא, בסוף לכל אחד יש, אבל יש לו אחריות. ויודע אלישע שהולך להגיע רעב כבד על הארץ, אז אלישע הולך לאישה אשר החיה את בנה, ואומר לה, תשמעי, יש רעב בארץ. כיוון שיש רעב, לכן, תסביר. כמובן שגם לאישה עצמה אפשר להגיד בצורה פשוטה, הרי היא דאגה לו, היא ערכה אותו, היא נתנה לו לאכול ולשתות וכן הלאה, אז מידה כנגד מידה הוא בא. אבל יש פה דבר מאוד מעניין, למי הוא לא אומר שום דבר בעניין? לעם ישראל, נכון? זאת אומרת, אנחנו לא מוצאים, אנחנו יודעים עד כמה אלישה דואג לעם ועוזר לעם במלחמות וכן הלאה. פה אנחנו לא מוצאים את אלישע מגיע, מאוד מזכיר, 7 שנות רעב, מה מזכיר לנו? אי אפשר לשכוח, אנחנו באמצע הפרשיות האלו, נכון? ואז לקראת סיומן. זאת אומרת, יוסף שידע שחלם חלום, אז אמר לפרעה, טוב, אמנם הוא גם חלם על הפתרון, על 7 שנות הסבה קודם כאלה, אבל הוא בא, בואו נתכונן. אצל אלישע כלום, יכול להיות שהוא לא ידע, הוא קיבל את זה ערב קודם. אבל גם, בואו נגיד שהיה ברור פה, שהרעב מגיע לעם ישראל, ולכן זו גזרה אלוקית. אז לעם ישראל אין פה מה לעזור. זה מעט השם. אבל האישה השונמית, אלישע מרגיש חובה, ואלישע אכן אומר, תקחי את הזווית ביתך. עכשיו, זה מאוד מעניין. אתם זוכרים מה היה מעמדה של האישה? גבוה. אישה, איך היא קונתה? נכון, אישה גדולה. אישה גדולה זה אומר, אישה משפחה, עשירה, מבוססת, יושבת טוב, יש רעב בארץ, מה התפקיד של האנשים המבוססים שיושבים טוב? לחלקל, לעזור, נכון? מה אנחנו? מגילת רות, אלי מלך, נכון? ויהי בימי שבות השופטים, וילך איש מבית לחם יהודה, אלי מלך עוזב את בית לחם יהודה ברעב ויורד למואב. והתגובה לא מאחרת לבוא, קורה הפוך על הפוך, בדיוק, הפוך ממה שקורה פה. הוא עוזב את מואב כדי לשמור על זה, וכל המשפחה מתה. ופה
האישה הגדולה, החשובה, נדרשת לעשות את אותו מעשה. זה מלמד אותנו, קודם כל, על העם. פירושו של דבר, יש פה אמירה. לעם ישראל לא עוזרים כרגע. לא אלישע כנביא שבא ומכין אותם לזה, וגם לאישה השונמית. מה שאת צריכה לעשות כרגע, זה לדאוג לעצמך. זה קל לה לעשות את זה? על פי מה שאנחנו יודעים ומכירים אותה, האם זה קל לה לעשות את זה? למה? מצוין. אתם זוכרים שאלישע שואל אותה, תגידי, אפשר לעשות משהו בשבילך? את רוצה לדבר אל המלך? בתוך עמי אנוכי יושבת. זו אישה גדולה, גדולה בכל המובנים. לא רק גדולה בנכסים, אלא גם גדולה במידות ובחיבור שלה לעם ישראל. בתוך עמי אנוכי יושבת. בא אליה אלישע עכשיו ואומר לה, גברת, הולך להיות רעב, תקומי, תעזבי הכל. זה הפוך מהטבע שלה, זה הפוך ממה שהיא רגילה אליו. ואף על פי כן, אנחנו מוצאים פה את ההתבטלות שלה לדברי הנביא. היא כבר ראתה כמובן, היא ערכה בביתה את אלישע, אחרי שאלישע גם החיה את בנה, אז בכלל כל הספקות, אם היו בכלל ספקות, הוסרו. ובלי לשאול שאלות, היא עושה בדיוק מה שאומר לה. ותקום האישה, ותעש כדבר איש האלוקים, ותלך היא וביתה, ותגור בארץ פלישתים 7 שנים. אלישע דואג לאישה ולבנה, היא שומעת בקול הנביא, מצוין. ואז מגיע פסוק ג', ויהי מקצה 7 שנים, ותשוב האישה מארץ פלישתים. מה קורה? היא חוזרת חזרה, ומה היא מוצאת? אין בית, אין שדה, אין כלום. מה גרם לזה? ציווי של אלישע. זאת אומרת, היא קימה את דברי הנביא. מילה במילה, בניגוד לאופיה, בלי לשאול שאלות, ירדה. אז נכון, קודם כל, בשבע השנים הללו, בשבע השנים הקשות, אז באמת, היא וביתה התפרנסו, מה עבר עליה אצל הפלישתים, אין לנו מושג. תראו, בכלל, זה לא פשוט, לרדת לארץ פלישתים, זה... אבל רעב, רעב, דברים לא פשוטים, אברהם ירד למצרים, יעקב יורד. אוקיי, היא חוזרת חזרה, ואין. אבותיי, מה היינו מצפים שהיא תעשה עכשיו? תצעק לנביא. נכון? הרי אנחנו מכירים. בואו נדפדף רגע אחורה, ממש לפני הסיפור ההוא. כן, תסתכלו בתחילת פרק ד'. זה בסדר שאני אחבא פה? שם עובד? אז שתצלו, תחבו שם, אני אחבא בינתיים פה. בסדר? בסדר, דובי? שכוח. פרק ד' ואישה אחת מנשי בני הנביאים צעקה אל אלישע לאמור, עבדך אישי מת, ואתה ידעת כי עבדך יראת, וכו' וכו'. יש שם אישה, אחת מנשות בני הנביאים, תלמידיו של אלישע כנראה, ומגיעה למצוקה, אז היא צועקת לנביא. במקרה שלנו, האישה השונמית גם כן צועקת, אבל למי היא צועקת? למלך. לכאורה, למי היא הייתה אמורה לצעוק? אלישע. הייתה צריכה לבוא לאלישע ולהגיד לו, מחילה, אני, תראה מה קרה. אמרת לי, תרד, תרדי, תלכי, ירדתי, הלכתי, 7 שנים היה טוב, מה עכשיו? אבל היא לא הולכת לאלישע, היא צועקת למלך. היא צועקת למלך כי היא רוצה משפט, זה הסדר הרגיל. כלומר, אולי הסדר הרגיל זה לא להגיע ישר למלך, זאת שאלה טובה, למה היא מגיעה ישר למלך? ייתכן שבאמת זה מעיד על כך שהיא הייתה אישה גדולה, או אולי זה מעיד שהיא עברה כמה הרכאות והבינה שאין לה סיכוי, והדרך היחידה זה להגיע למלך. אגב, גם זה מצאנו דבר דומה, נכון? אתם זוכרים? פרק הקודם, ברעב הקודם. פרק ו', פסוק ו',
ויהי מלך ישראל עובר על החומה, ואישה צעקה אליו למור, הושיע אדוני המלך. כשאתה נמצא במצוקה, שאתה זה, צועקים אל המלך. זה לא שגרתי שפונים, שם זה גם היה רעב, המלך מטייל, נקראתה לה ההזדמנות, ופה היא מגיעה במיוחד אל המלך. אין ספק שזה לא שגרתי, אבל כנראה או שכל התחנות בדרך לא עזרו, או שבאמת היה לה איזשהו קשרים. אבל זה פחות מסתברת, כפי שמיד נראה, כן. לא יודע. לא יודע. הכתוב לא אומר. אנחנו ננסה לנחש בהמשך, אבל כרגע אנחנו לא יודעים מי המלך. כתוב לא מספר, כנראה שזה גם לא משנה לעת עתה. בסדר? למה היא לא הולכת לנביא? התשובה פשוטה. היא לא רואה לרגע את הנביא כאחראי לסיטואציה. כלומר, פה מתגלה באמת הגדולה של אותה אישה. היא יכלה לבוא לנביא ולהגיד לו, סליחה. אגב, ככה היא עשתה אז. בפעם הקודמת, כאשר הנביא מבטיח להבטחה, והיא מראש אומרת לו, אל תחזב בשפחתך. והוא מבטיח, והבן שלה מת, אז היא חוזרת לנביא. והיא אומרת, אני אמרתי לך, אל תשלה אותי. ואלישה הולך ובאמת מושיע אותה. אבל, זה סיפור אחר, היא אמרה לו את זה מראש. היא מכירה תודה לנביא. היה פה רעב, אם הייתי נשארת בארץ, מי יודע מה היה קורה? מי יודע מה היה קורה? היא כולה מלאה בהכרת טובה לנביא. אדם מהשורה היה צועק, סליחה, אתה אמרת לי לרדת, תראה מה קרה, חזרתי ואין פה כלום. מה זה? שום דבר, מילה. מילה. אני כבר אומר פה נקודה, אני מקדים קצת את המאוחר. אפשרות נוספת, למה היא לא הלכה לנביא? אולי הוא כבר מת. אולי אלישע כבר נפטר. למה אני אומר את זה? כי אנחנו נראה בפסוקים הבאים, המלך אומר לגחזי, ספר לי את הגדולות שעשה אלישע. אם המלך רוצה לשמוע קצת מופתי, מה הוא צריך לעשות? קרא לאלישע. קרא לאלישע. אולי אלישע כבר לא פה? אולי אלישע כבר נפטר? אני לא, יש פרשנים שמציעים את זה, אגב בדעת מקרא הוא מציע, אלישע כבר איננו, אלישע נפטר. אם אלישע נפטר, אז זה מאוד ברור למה היא לא צעקה לאלישע. זאת אומרת, תלך לקברו, תדליק נר, אולי לא היה נרות, אחרי הרעב לא היה זמין. אבל בצורה פשוטה זה, אבל שוב אני אומר, אנחנו נדון בזה בהמשך, מתי הסיפור הזה יתרחש, והאם זה סביר להניח שאלישע כבר נפטר או שהוא עדיין איתנו. בכל מקרה, בהנחה שהוא עדיין בחיים, אין ספק שזה שהיא לא הולכת וצועקת אל הנביא, כן? זה מלמד עוד פעם על מעלתה ועל גדולתה. אבל זה מבחינתה, אבל מה קורה מבחינתנו? מבחינתנו הקוראים או מבחינת האנשים, רגע, איך אלישע הבטיח? אלישע, הוא לא הבטיח, אלישע, היא עשתה את דברי אלישע בכזאת נאמנות, בכזאת, מה קורה עם זה? אגב, זה מזכיר את אברהם. רשי, ככה מסביר את הניסיון של אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, לך לך מארצך, מבולדתך, מבית אביך, לארץ אשר אראך. וכולי וכולי וכולי, אברהם מגיע, עוזב את הארץ, עוזב את המשפחה, עוזב את הכל, מגיע לארץ ישראל, מובטח לו, שמה, ברכה, בגדלה שמך, ויהיה ברכה, מגיע לארץ ישראל, מה מקבלים? רעב. והיא רעב בארץ. אומר רשי, זה ניסיון. נסותו, אחרי שהבטיח לו כל ההבטחות, ועכשיו מסיעו לצאת ממנה. האם אברהם יהרער, יפקפק, ריבונו של עולם, זאת אומרת, אמרת לי לבוא, אמרת, תגדל אותי, אמרת, דבר יכול? שום דבר, אף מילה. יש רעב, יורדים למצרים, יורדים, נחזור חזרה, קדוש ברוך הוא יקיים את שלו. יש פה משהו דומה קצת. הנביא אמר ללכת, היא הלכה, חוזרת בחזרה, פאק, אין כלום. אבל זה, המקרה זה הרעב, זה יכול להיות גם, לא דווקא בסיטואציה הזאת של הרעב. יכול להיות משהו שאפילו אם תיסה ל, לא יודע מה, לחוץ לארץ, לשנה או משהו כזה, בלי רדות שהוא קשר. כן, אבל אין מצב, במציאות של אז, לא עוזבים בית ושדה. לא עוזבים. בית ושדה, היום ציוט אומר, נוסעים, טסים, שליחות לחו"ל, נוסעים, אין דבר כזה.
יש לך בית, שדה, זה נחלת אבות. מי עוזב את זה? ברור שכל הסיטואציה הזאת היא קרתה, כי היא עזבה, ואז בינתיים השתלטו על זה. שנת רעב, זה מאוד הגיוני שהשתלטו על זה. זאת אומרת, זה בהחלט, עכשיו, אגב, יכול להיות שאין פה מה להשאיר, אבל תבוא לאלישע, תראה מה קרה, תסדר את העניינים. כלום, אם בחינת אלישע, תודה רבה, אתה הושעת אותי 7 שנות רעב, יש בעיה, אני אתמודד עם זה. יש פה משהו יפה, שהיא לא באה לנביא, לא משימה, היא לא צועקת, אלא באמת, אתה עזרת לי ב7 השנים, אני מעריכה את זה, תודה רבה, עכשיו למלך. יאללה, מה יהיה? בסדר? מישהו רצה להם? יפה. אבל אני אומר, זה מבחינתה. מבחינתנו, רק שנייה, אלישע, מה קורה פה? והנה, אפלה ופלה, אנחנו עוזבים אותה, בינתיים, במקביל, בלי שכמובן היא יודעת מזה, בלי שאנחנו יודעים מזה, עד שאנחנו עוברים לארמון המלך, מתחולל שמה שיח מעניין, פסוק ד' והמלך מדבר אל גחזי, נער איש האלוהים למור, ספרה נא לי את כל הגדולות אשר עשה אלישע. מה פתאום, מה נחת על המלך, למה המלך רוצה לשמוע, מה, לא יודעים, לא ברור, לא משנה, כן. יש הבדל שהתנ"ך משתמש במושג איש האלוהים לעומת אלישע? ראינו קודם שרשום ותקום האישה ותעס כדבר איש האלוהים. נכון. וגם המלך מבקש כאילו... נכון, נכון. כן, כי הוא רוצה לשמוע. אנחנו מוצאים את זה כמה וכמה פעמים, שאלישע מתואר בתור איש האלוקים, זה באמת, הרי זה, בהיבט הזה שהוא מביא את ריבונו של עולם להכרה פה בארץ באמצעות. אמרנו, הדרכים המיוחדות שלו, הנס, המופת, אז גם פה הרי מה המלך רוצה? המלך רוצה לשמוע את הנפלאות של אלישע. לכן קראו איש האלוקים. כן, זאת אומרת, את גחזי הוא מביא פה בתור נער איש האלוקים. זה אז. ויהי הוא מספר למלך את אשר החיה את המת, כן, הוא מתחיל את הסיפורים, לא יודע מאיפה הוא התחיל, מאיפה הוא המשיך, בדיוק כשהוא הגיע לרגע, כן, את הדרמה. תשאל, הלך, ו... הדלת נפתחת. והנה האישה אשר החיה את בנה צועקת אל המלך על ביתה ועל צדה. מזכיר משהו? זוכרים, גילת אסתר? גם כן, התזמון שם. המלך קורא, והנה המן בא. והיא בחרה, אמר, אז להבדיל כמובן. ויאמר גחזי, אדוני המלך, פי לפלואים. זאת האישה וזה בנה אשר החיה אל אישה. אז הנה, הפלא ופלא, השגחה אלוקית. כן. אתה שואל למה היא הגיעה ביחד עם הבן? יכול להיות שלא היה בית להשאיר אותו בינתיים, אני לא יודע. או אולי כדי לעורר את הזה, או אולי הוא כבר גדל בינתיים, והוא זה שאתה... לא יודע, לא יודע, שאלה טובה. או, שוב, זה מבחינתה, מבחינת ההשגחה האלוקית. קדוש ברוך הוא גלגל שהיא תיכנס בדיוק עם הבן, בדיוק בסיטואציה הזאת, כן? כלומר, יש פה תזמון מדויק ומדוקדק, השכרה אלוקית יוצאת מגדר הרגל, שבדיוק באותה שנייה שמדברים, הם נכנסים. עכשיו, זה מעניין. מה משרת את מה? אתה מבין את השאלה? זאת אומרת, אפשר לקרוא את הסיפור הזה בשתי צורות. אפשרות אחת, זה שבעצם המלך רוצה לשמוע את נפלאותיו של אלישע. הרי אמרנו, מה עניינו של אלישע? עניינו של אלישע זה להראות את ההשגחה האלוקית במציאות. ריבונו של עולם פה, ריבונו של עולם איתנו, ריבונו של עולם משגיח עלינו. והוא עושה את זה על ידי, באמצעות הניסים, והוא מורה את זה פעם אחרי פעם, סיפור הקודם של הרב, תראה 24 שעות והכל זה, בדרך באמת מיוחדת. אז הנה, בדיוק כשהוא מספר על הפלא העצום, על המופת הגדול מכולם של אלישע, בשנייה הזאת הם נכנסים. מה רואים פה? מה זה מוכיח? השגחה. הנה, תראה, במקום שספר לך סיפורים, אתה רואה את ההשגחה האלוקית. יותר חזק מזה לא יכול להיות. כלומר, כל הסיפור לפני בא כדי לשרת את הרגע הזה. אפשרות השנייה, הפוך. מה המטרה? המטרה זה האישה. אלישע הבטיח לדאוג לה.
אלישע הבטיח לדאוג לבן. אלישע דאג להם, תרדו. בשבע שנות הרעב. אבל מה קורה עכשיו? ממשיכים לדאוג להם. והקדוש ברוך הוא מגלגל ומתזמן את זה בצורה כל כך מופלאה, שכשהאישה תבוא, בדיוק שיספרו על האישה הגדולה ועל הפלא, הנה היא נכנסת. עכשיו מה, רק את חצי המלכות, רק תבקשי. ולא סתם, שכשהאישה באה ואומר, מיד המלך, סתם ככה, מי יודע אם למלך היה פנאי אליה, אם הוא היה... אבל עכשיו, כשזאת האישה וזה בנה, זה מתבקש. זו שאלה מעניינת. כלומר, יש פה שני חלקים לסיפור. החלק הראשון זה החלק של הסיפור של אלישע שהחיה את האישה ואת בנה, והחלק השני, המערכה השנייה, זה גחזי שמשוחח ומספר על נפלאות אלישע. מה העיקר ומה התפל? מה משרת את מה לדעתכם? האם הסיפור של האישה בא כדי, וואה, תראה איזה יופי, נפלאות השם, כי זה הסיפור הרי, אז כשברוך הוא גלגל שהיא בדיוק תיכנס, והנה אתה רואה את ההשגחה האלוקית, או שלהפך, אלישע הבטיח לדאוג לאישה. ולכן, קדוש ברוך הוא מגלגל שבדיוק יחזי ספר את הסיפור שהיא תיכנס כדי לדאוג לה. מה אתם אומרים? אם היא תרחסת למלך, הוא לא היה דאג לה? מי יודע? מה? מי יודע? מי יודע? תשמע מה המלך לכל... זה, בוא נגיד, זה ברור שבאופן הזה, אז אנחנו רואים מיד, כן? בוא נראה את פסוק י'. וישאל המלך לאישה ותספר לו, ויתן לה המלך סריס אחד למור, השב את כל אשר לה ואת כל תבואות השדה מיום עוזבה את הארץ ועד עתה. אתה רואה שהכתוב קושר את זה. בואי, תספרי לי את הסיפור שהיה, והיא מספרת לו את כל הסיפור, גומרת לספר... אגב, זה משפט צדק? מה המלך צריך לעשות? בואו נקרא עכשיו לאיש השני, מה אתה אומר, וכייש חמיגו, חזקה, אני יודע, כאילו, מה זה, זה כאן. אין ספק שזה דחף את הסיפור הזה, כן? מעניין. מצד שני, מצד אחד אנחנו רואים פה שהסיפור נגמר בזה, שהיא מקבלת בחזרה, ולא רק מקבלת בחזרה, אלא מקבלת את הבית, את השדה ואת כל תבואות השדה. סתם, מה היא לא מקבלת? שכר דירה. פרשנים מדייקים פה. האם אפשר לתבוע שכר דירה כשלא היית ממלא? ואדם ישב אצלך בבית, אתה יכול לקבל. רבע, אתם לא מבינים איזה דיונים הלכתיים יש בבבא בתרא על הסיפור הזה. ערך עסקת 3 שנים, יש פה כבר 7 שנים. אבל חזקה עם טענה, זה בלי טענה. תבואות השדה. יש חיוב על התבואות, אין חיוב על התבואות. שכירות של הבית, כן, לא. זה מרתק, לא ניכנס לדיונים הלכתיים כרגע. כן. מה, מה? הכי נעמי, הכי טוב. סתם אומר שתי המטרות. כן, זאת אומרת. אפשר להגיד שזה אישה, כי יש פה הרבה יותר פסוקים שמודשת אישה ולמלך. אני פעם, יש למלך. אומרים, אומרים לה. כן, כן. מצד אחד הרב אומר שהיא הייתה אישה חשובה. וגם, אז יש סבירות שכן המלך היה דואג לה, בלי אלישע. אז אתה אומר, אז אנחנו רוצים להראות פה את ההשגחה. זה הנקודה. כן. תראו, אני, אתה יודע, אני לא יודע להכריע, תחיד. מצד אחד זה נכון שהפרק מסתיים, פסוק הסיום, זה הדאגה לאישה. משם התחלנו, משם באנו. אגב, שם גם נמצא אלישע. ואת כל החלק השני הוא בלי אלישע. את אלישע אנחנו מוצאים בהתחלה כדואג לה. אז הכתוב בא להראות, בוא תראה איך הדאגה של אלישע, גם כשהוא לא נמצא, זה ממשיך גם אחריו. מצד שני, אין ספק, כן, שהחיבור הזה בין שני הדברים בא לחדד את שתי הנקודות. כלומר, זה שהמלך נותן לה, זה מורה על ההבנה וההתפעלות של המלך באמת מההשגחה. כבר שני הצדדים פה באמת הולכים, והשומע יכריע, כל אחד יכריע בהחלט כרצונו. אבל, אני רוצה לגוע ב... סליחה, לפני הנקודה האחרונה, עוד נקודה אחת מעניינת. יש הערה של הריף, לא הריף, רבי יצחק אלפסי שאנחנו קוראים מהגמרא, על הברבנל, על פירוש הברבנל, יש פירוש של הריף, שכחתי את שמו, של אחד הפרשנים, פרשן מאוחר יותר, אחרי הברבנל, והוא מעיר הערה מעניינת, אתם יודעים, על הצדיק, כתוב בתהילים, אשרי האיש, אשר פיריו ייתן, ועלה הוא לא ייבול. רואי חזל, מה זה ועלה הוא לא ייבול? הפרי,
זה התוצר של התורה, מצווה, מה זה ועלה הוא לא ייבול? אפילו שיחת חולין של הצדיק לא יוצאת לחינם. אז הוא אומר, יש פה דוגמה מרתקת. הרי אלישע, כשהוא מתארח אצל האישה השונמית, אז הוא אומר, תגיד, יש משהו שאני יכול לבקש בשבילך אצל המלך? אז מה היא אומרת לו? בתוך עמי אנוכי יושבת. לא תודה. והנה היא צריכה פתאום משהו מהמלך. כלומר, אלישע יוציא מפיו משהו שאפשר לעזור לך מהמלך, והנה אלישע עוזר לה לקבל מהמלך. איך הוא עוזר לה לקבל מהמלך? לא בנוכחותו, בזכות הסיפורים עליו. הסיפור, הנוכחות של אלישע בחדר דרך גחזי, עוזרת לה מהמלך. אז הנה מה שיצא שם את זה, וזה ממש שוב מידה כנגד מידה. זה ממש נפלא. היא נתנה לו בית, בתמורה היא מקבלת בחזרה את ביתה, נתנה לו אוכל, מקבלת בחזרה את השדה. אז הכל אם כן, ממש נפלא. נקודה אחת שאנחנו צריכים להשלים. הכל טוב ויפה, אבל מי הוא נקודת החיבור פה שככה תופר את הסיפור הזה? גחזי. אנחנו רמזנו לזה, הזכרנו את זה בשיעור שעבר. השאלה המתבקשת כמובן היא, מה עושה מצורע אצל המלך? מה עושה פה גחזי? הרי גחזי, אחרי סיפור נאמן, אומר לו אלישע, צרעת נאמן, תדבק לך בך לעולם. אז גחזי, המצורע, מה עושה פה אצל המלך? שלוש אפשרויות תיאורטיות. אפשרות אחת, רואים שהתבגרתם קצת, אם הייתם תיכוניסטים, אפשר הייתם אומרים לי את זה. מה הכי פשוט להגיד? אין מוקדם מאוחר בתורה. זה הכי זה, מה זאת אומרת? אין מוקדם מאוחר בתורה, הסיפור הזה קרה לפני סיפור נאמן. מה, מה? אלישע? עכשיו יש לו מעביר שיעור בית מדרש. איפה אלישע, אני יודע. כן, זאת אומרת, אפשרות אחת, אני אומר כרגע תיאורטית, אפשרות אחת, אין מוקדם מאוחר בתורה. זאת אומרת, הרי דיברנו על זה קצת, שסיפורי אלישע, אנחנו לא יודעים לתארך אותם בצורה מדויקת. איזה סיפור היה לפני מה, ומי זה המלך המדובר, ומי זה. אז אפשרות אחת להגיד שזה היה שם, זה היה בכלל לפני שהוא נצטרה. זה קצת קשה. א', אז למה זה כתוב פה? למה זה לא כתוב שם? אחרי הסיפור של האישה השונמית, כסיפור המשך, הרי אם זה היה שם, וזה סיפור המשך, אז בואו נמשיך עם זה שם. מה המוטיבציה, מה הסיבה להעביר את זה לפה? זו שאלה אחת. שאלה שנייה, מה גחזי עושה אצל המלך? כלומר, אם הוא נערו של אלישע, הוא אמור להיות ליד אלישע. ואם הוא אצל המלך, אז בואו נביא כבר את אלישע אל המלך, בשביל מה צריך אותו? אני חושב שיש נקודה נוספת. אם זה קרה בתחילת הדרך, אז המלך המדובר פה הוא מבית אחאב. זה פחות מתאים למלך פה. אמרנו, ראינו עד כמה, אצל כמה וכמה מלכים, יש התנקרות לנביא. ופתאום פה מלך שאומר, ספר לי, ספר לי, אז זה יותר מתאים למלכי בית יהוא, שיבוא אחר כך, בתקופה המאוחרת יותר של אלישע. אז קשה להגיד שזה היה קודם. אפשרות שנייה, תיאורטית, זה? לא. שהוא מצורע. הוא עדיין מצורע, והמלך קורא לו, כי המלך רוצה לשמוע על נפלאות אלישע. הוא אומר, מי יכול לספר לי על אלישע? כן? או שאלישע, כפי שאמרנו, כבר נפטר. או שאלישע בחיים, אבל לא פה. אולי המלך לא רוצה, לא נעים לו להטריח את אלישע. אולי הוא עוד מפקפק, בוא נשמע קודם, ואז נחליט האם... לא יודע. אולי אלישע לא רוצה לספר זה, אתם יודעים, אתה לא, מה, אלישע תחיל לספר סיפורים מופתים על עצמו? בוא נקרא לנער, יש בזה היגיון. איי, הוא מצורע. בסדר. אבל מה לעשות? נו, סיפור טוב. אנחנו שווה, כן. יכול להיות. אגב, את האפשרות הזאת, כן, מציעים חלק מהפרשנים, הכלי יקר, לא הכלי יקר של התורה. כלי יקר מציע את זה, אברבנאל, אני חושב, מציע את זה. גם זה לא פשוט. א',
קשה לדמיין את הסיטואציה של המלך יושב עם מצורע, הרי מצורע בדד יושב מחוץ למחנה מושבו, ראינו עד כמה הקפידו בפרק הקודם במלחמה, אבל המצורעים נמצאים מחוץ לעיר. מה זאת אומרת? מצורע של כללה, זה מצורע. לא, זה ועוד איך כזה. הרי אמרנו שחזל זיהו את ארבעת המצורעים עם גחזי, ואין מצורע אחר בתנך. זה מצורע זה, זה רק תוצאה מהכללה, אבל הנה תהיה נותנת. בטח שכן. אז ראינו בפרק הקודם, כשהייתה מלחמה, כמה הקפידו על זה. והושיבו את ארבעת המצורעים בחוץ. אז פתאום פה המלך עכשיו בא, יושב, קצת קשה. גם עוד דבר. אם גחזי עכשיו אחוז בצרת, אם הוא אחוז בצרת, הוא לא נראה לי האדם הנכון לספר סיפורי שבח על אלישע. מאיפה הגיעה הצרת הזאת? מהכללה של אלישע. אז עכשיו אתה קורא לו שיספר על שבחו של אלישע, זה קצת ניגוד אינטרסים כזה. פחות מתאים. למרות ששוב אני אומר, זה בהחלט אפשרי, אני אגיד יותר מזה, מחזל משמע שאכן כך הדבר. מחזל משמע שאכן גחזי בצרעתו, כן? אני תכף אזכיר כמה וכמה מקורות של חזל שהם אומרים את זה. אפשרות שלישית, רבותיי, זה מה שהזכרנו בשיעור שעבר. כלומר, זה גחזי, זה קורה מאוחר, מה עושה פה גחזי? תשובה, הוא נתרפא. מה הבעיה בהסבר הזה? שאלישע, הרי מקלל אותו, אומר, וצרעת נאמן תדבק בך ובזרעך לעולם. לעולם. הכיצד? מה, מה? אז אתה אומר, אם מדובר שאלישע כבר נפטר, אז אולי זה כל זמן שאלישע בחיים. יכול. מה, מה? גם בזרעך. כן, זה בא ביחד. אם זה פי חזל, בוא ובזרעו ביחד. אבל בואו נאמר, כי זמננו מתקצר, אז ככה תנו לי. זה נכון. ובאמת כך אולי היה אמור להיות. כל זמן שאתה עדיין גחזי. אבל אם הוא עושה תשובה, יכול להיות שאם הוא עושה תשובה, אפשר תקן. אמרנו בפרק הקודם שחזל מזהים את ארבעת המצורעים כגחזי ושלושת בניו. ראינו גם שאכן ההתנהגות של המצורעים בהתחלה מאוד מאפיינת את גחזי, ללכת, הממון, הכסף, הזהב וכן הלאה. אבל ראינו שם מהפך. הם פתאום מתנערים, הם עוזבים את הכל. אומרים, רגע, יום בשורה ואנחנו מחשים, עם ישראל ברעב ואנחנו מחלקים שלל, מוזבים את הכל, הולכים לעיר. זה תיקון. זה תיקון. יכול להיות שבאמת בעקבות הסיפור הזה, ושם הגחזי ובניו, פי הזיהוי של חזל, הם הופכים להיות אלו שמהווים את שליחי קיום נבואת אלישע. אם בסיפור נאמן אמרנו שהבעיה של גחזי, הסיפור, מה הבעיה שיקח קצת כסף? כל העניין של אלישע בסיפור נאמן היה להורות, זה לא איזה קוסם או בעל מויפטים או משהו כזה. כל העניין שם היה להורות שיש נביא ויש ריבונו של עולם והרסת את הכל גחזי. פה פתאום בפרק הקודם המצורעים, לצורך העניין גחזי ובניו, הם אלה שדרכם מופיע דבר השם. הם הופכים להיות השליחים של אלישע. אם שם הוא עצה נגד מה שעושה אלישע, פה הוא נהיה השליח שמקיים. כלומר, בהכרעה שלו לעזוב את הכסף ולעזור לעם ישראל, הוא מתקן תיקון כפול. א', הוא מתקן את חטא חמדת הממון, ב', את החילול השם או את מניעת הקידוש השם שהוא גרם שמה, הוא עכשיו, בזה שהוא רץ ומביא את הבשורה, הוא מקיים את דבר הנביא. וייתכן שבעקבות זה, באמת, יש פה תשובה. וגחזי פה הוא זה שמגלגל את הסיפור, וזה מאוד מעניין. כי גם פה יש פה איזושהי סגירת מעגל. גחזי היה מאוד מאוד פעיל בסיפור האישה השונמית. גחזי הוא זה שבא ואמר, אין לה בן. את הבן הזה היא קיבלה בזכותו של גחזי. הוא זה שהאיר את תשומת הלב של אלישע. אמנם אחרי זה גחזי בא וניסה להדוף אותם אלישע. הוא היה זה שניסה להחיות את הבן בשליחותו של אלישע ולא הצליח. והנה פה נסגר מעגל. גחזי
הוא זה שמספר את הסיפור, ומכוח הסיפור הזה, האישה והבן מקבלים בחזרה את ביתה, ומקבלים בחזרה את השדה. כן? יש פה עוד איזושהי השלמה מאוד מעניינת. אמרתי כבר, וחשוב לומר, חז"ל, אומרים פה אחרת לגמרי. לא, במדרש, יש, המדרש אומר, גחזי עומד פה כמצורה. ואתם יודעים, המדרש ככה אומר, אתם יודעים למה האישה הגיעה? שלא תהיה לגחזי את הזכות הזאת להיות זה שמספר את המופתים של אלישה. אתה תהיה זה שצפר למלך על המופתים של אלישה? אתה זה שהרסת, שיצאת נגדות, אתה? בחיים לא. אנחנו נביא לפה עכשיו, אפילו אם הייתה אישה ובנה בקצה העולם, אומר המדרש, קדוש ברוך הוא היה מביא אותם לפה בשנייה הזאת, שלא הוא זה שספר, שהיא תספר. כבר המדרש תופס פה את זה בדיוק ככה, הפוך לגמרי ממה שאנחנו באנו אמרנו. אנחנו רוצים להציג את אלישה, אגב, הנקודה הזאת, אני הולך בעקבות הרב אלחנן סמט, לא רק הוא, אבל הוא ככה אמר את זה גם בצורה מאוד יפה. אנחנו רוצים להציג את יחזי כבעל תשובה, כמי שבעצם פה תיקן ונתרפא. בחלק ממקורות חז"ל אנחנו רואים גישה בדיוק הפוך, יחזי הוא מצורע, נשאר בזה, ולכן אפילו את הזכות הזאת לא ניתן לו, כן? המשך הפרק, אלישע יוצא לדמשק, אז חז"ל אומרים, הוא הלך להחזיר את גחזי, לנסות להחזיר אותו בתשובה. כאילו, בתפיסה הזאת גחזי עדיין זה, אבל שוב, אני חושב שבהחלט אפשר להציע, כן, את הקריאה הנוספת. אז אם כן, רבותיי, אנחנו מסכמים, הסיפור הזה, אברבנאל ככה אומר, זה הסיפור שחותם את סיפורי מופתיו של אלישע. מה פירוש? אנחנו לא נפרדים מאלישע, אבל הסיפורים בהמשך על אלישע הם סיפורים שכבר קשורים להמשכיות. אלישע מקיים את הציווי שנצטווה אליהו רבו למשוח את חזאל למלך על ארם, למשוח את יהוא למלך על ישראל. אנחנו כבר נעזוב רגע את אלישע כפרקי אלישע, ואנחנו נחזור לסדר הישן והרגיל של השתלשלות מלכות ישראל. יהיה עוד סיפור אחד אחרון. אחרי מותו של אלישע. אחרי מותו של אלישע מגיע מישהו שמת, נוגע בקבר, קם לתחייה. זה מאוד מאוד דומה לסיפור הזה. גם בסיפור הזה, אנחנו רואים איך הברכה של אלישע שהתחילה מכוחו, הוא אמר לאישה, תלכי וככה תנסי, גם כשאלישע איננו, הברכה ממשיכה ומתקיימת, ובאיזשהו מקום יש פה ככה איזה סיפור, מתאים לסיפור סוגר, שמראה איך מה שהתחיל אלישע, הברכה הזאת היא נמשכת לדורות. אגב, במדרש חז"ל, מדרש חז"ל אומר שאותו אדם שנגע בקברו של אלישע, אותו מת שנגע בקברו של אלישע וקם לחיים, זה בן האישה השונמית. יכול להיות שהזיהוי הזה הוא בא להמשיך את הרעיון שלנו. זה בדיוק הנקודה הזאת. אלישע דואג לו, הוא התחייב. והדאגה הזאת היא ממשיכה גם אחרי שאלישע כבר לא בתמונה. בחיים או במותו, אבל הברכה של אלישע זו ברכה שממשיכה ומתקיימת גם לאחר מותו. יש טוב.